שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו מה זה מרחב וקטורי, ומה זה תת מרחב וקטורי, ואיך בודקים אותו, הגיע הזמן לראות דוגמאות. בשיעורים הקרובים אנחנו נראה הרבה מאוד דוגמאות. נתחיל ממשהו כללי, ואחרי זה, בכל מרחב וקטורי סטנדרטי שראינו, נראה כמה דוגמאות לתתי מרחבים. אז בואו נתחיל. תחילה ניזכר. V מרחב וקטורי, W תת קבוצה, W הוא תת מרחב וקטורי של... V, אם הוא מקיים את שלושת התכונות הבאות. לא קבוצה ריקה, סגור לחיבור וסגור לכפל בסקלר. וכמו שאמרנו, את זה אפשר גם לכתוב בצורה קצת יותר קצרה, ב' וג' ביחד הופכים לב' תג', אלפא U ועוד ב' הווי שייך ל-W. כתבנו את ב' וג' בצורה קצת יותר קצרה. חלק מהדוגמאות אנחנו נבדוק א', ב', ג', וחלק מהדוגמאות אנחנו נבדוק א' וב' תג'. זוכרים? על א' אסור אף פעם לוותר. בואו נראה מספר דוגמאות. אנחנו נתחיל מ-v שווה ל-r2, מרחב וקטורי מעל השדה r, מרחב וקטורי ידוע, מוכר, סטנדרטי. ניקח את w1 להיות הקבוצה הבאה. כל ה-ab ב-v, כל ה-ab ב-r2, כך ש-a ועוד שני b שווה ל-0. זה התנאי. שלא יהיה כל המרחב. ברור לכם ש-W1 זה לא כל R2. למשל, 1, 1, 1 1 לא נמצא ב-W1, כי 1 ועוד פעמיים 1 לא שווה ל-0, ולכן זה לא כל המרחב R2. אנחנו רוצים לדעת האם W1 הוא תת מרחב של V. נראה את שלושת התכונות של תת מרחב וקטורי. תכונה הראשונה, צריך לוודא ש-W1 לא קבוצה ריקה. אמרנו, w1 זה לא כל r2. יש בכלל מישהו שחי שם? בוודאי, הנה, v ששווה למינוס 2, 1 נמצא ב-w1. איך אני יודעת? כי מתקיים התנאי, a מינוס 2 ועוד פעמיים b ועוד 2 כפול 1 שווה ל-0, מינוס 2 ועוד 2 כפול 1 שווה ל-0, לכן זה וקטור שנמצא בקבוצה w1. רגע. גם וקטור האפס ששווה לאפס אפס מקיים את התנאי, כי אפס ועוד שתיים כפול אפס שווה לאפס. שימו לב, יש פה הרבה מאוד אפסים, לא להתבלבל. אפס שווה אפס אפס, זה וקטור האפס ואלה המספר אפס בכל רכיב, והוא מקיים את התנאי, לכן וקטור האפס שייך ל-W1. לא קבוצה ריקה. אה, שואלים אותי פה, האם זה משנה איך אנחנו בודקים? כדי להראות שהקבוצה היא לא ריקה, האם זה משנה אם אנחנו מראים וקטור כמו מינוס 2, 1, או מראים את וקטור ה-0? האם זה משנה? והתשובה היא שממש לא, אבל אנחנו ממליצים לבדוק שהקבוצה לא ריקה על ידי קיום וקטור ה-0. למה מומלץ לבדוק את וקטור ה-0? יש לנו מספר סיבות שבגללן אנחנו בודקים דווקא את וקטור האפס ולא משהו אחר. זה לא חובה, זה רק המלצה. מהן הסיבות? בואו נראה מספר סיבות. דבר ראשון, בכל תת מרחב חייב להיות וקטור האפס, ולכן זה משהו שאנחנו כבר יודעים שצריך להיות שם, אז בואו נחפש אותו. זה הוקטור היחידי שאפשר להתחייב על קיומו במרחב. זוכרים, שיעור שעבר, ראינו, את מרחב האפס, אחד מתתי המרחבים הטריוויאליים. במרחב האפס יש לנו רק אפס. לפעמים התנאי שלנו הוא כל כך מסובך, שרק וקטור האפס יקיים את התנאי הזה. כלומר, יש מצב שרק וקטור האפס חי שם, וגם אם נורא נורא נחפש, לא נמצא מישהו אחר שנמצא במרחב. לכן, וקטור האפס בוודאות חייב להימצא שם. אז תחפשו דווקא אותו. הנה עוד סיבה, אם וקטור 0 איננו, אז בוודאות הקבוצה היא לא מרחב וקטורי, ואין טעם בכלל להמשיך לחפש, כי תכונה 4 של מרחב וקטורי לא תתקיים, ולכן כדאי לחפש אותו, אולי במקרה הוא איננו ואפשר לעצור. זו הבדיקה הכי קלה, ראיתם, 0 ועוד פעמיים, 0 שווה ל-0, קצת יותר קל לבדוק, ממינוס 2 ועוד 2 כפול 1, לא צריך להתחיל לחפש, פשוט תבדקו את ה-0. הכי קל, הכי בטוח ומומלץ, אבל לא חובה. אז בואו נמשיך את הדוגמה שלנו, בינתיים רק ראינו ש-W1 לא קבוצה ריקה. עכשיו אנחנו עוברים לתכונה ב', אנחנו רוצים להראות סגירות לחיבור. מה זה אומר? ניקח שני וקטורים U ו-V שנמצאים ב-W1. אנחנו רוצים להראות שהסכום נמצא ב-W1. אז קודם כל בואו ננסה להבין, u, v שייך ל-w1, מה זה אומר? u הוא מהצורה a ו-b, כי אנחנו תת קבוצה של v שזה היה r2, לכן u נראה a, b. זו צורתו הכללית. הוא שייך ל-w1, מה זה אומר? אהה, ש-a ועוד שני b חייב להיות שווה ל-0. הוא מקיים את התנאי של w1. v הוא גם כן וקטור כזה. אנחנו נקרא לו xy. שימו לב, חייבים לקחת אותיות אחרות, כי אין שום קשר בין הוקטור u לווקטור v פרט לזה ששניהם נמצאים ב-w1. לכן x ועוד שני y שווה ל-0. שימו לב, a ועוד שני b פירושו רכיב ראשון ועוד פעמיים רכיב שני. ב-v לרכיב הראשון קוראים x, לרכיב השני קוראים y. לכן התנאי הופך להיות x ועוד שני y שווה ל-0. מה אנחנו רוצים להוכיח? שהסכום נמצא ב-W1. מה המשמעות של זה? בואו נראה. קודם כל, בואו נחבר את הוקטורים, שנראה מיהו הוקטור החדש שאותו צריך לבדוק. U ועוד V זה A, B ועוד X, Y. אנחנו יודעים לחבר, כי אנחנו משתמשים בחיבור של R2. הרי W1 יש לו את אותן פעולות, לכן אנחנו משתמשים בפעולות של V. מחברים? מקבלים. A ועוד X, B ועוד Y. מה זה אומר שיהיה שייך ל-W1, שזה מה שאנחנו רוצים להראות. מה המשמעות של זה? המשמעות היא רכיב ראשון, ועוד פעמיים רכיב שני שווה לאפס. איך זה נראה כאן? הנה, רכיב ראשון שקוראים לו A ועוד X, ועוד פעמיים הרכיב השני שנקרא B ועוד Y צריך להיות שווה לאפס. אז קיימנו את התנאי של W1, ואנחנו בטוחים ש-u ועוד v יהיה באמת ב-w1. אז בואו נראה שזה אכן קורה. a ועוד x ועוד פעמיים b ועוד y שווה. בואו נעשה את החשבון, רוצים בסוף לקבל 0. אם קיבלנו 0, הצלחנו. אם לא קיבלנו 0, אנחנו עוצרים ומכריזים ש-w1 הוא לא מרחב וקטור. אז הנה החשבון, קודם כל נפתח סוגריים, a ועוד x ועוד שני b ועוד שני y. עכשיו זכרו, a, x, b, y, אלה כולם מספרים ממשיים, אנחנו ב-W1, תת קבוצה של R2, זוגות סדורים של מספרים ממשיים, לכן אני יכולה כאן להשתמש בתכונות השדה. למשל, אני אשתמש בחוק החילוף, ואני אקבל ש-A ועוד שני B ועוד X ועוד שני Y. הנה, השתמשנו בחוק החילוף, ובחוק הקיבוץ אני אחבר קודם את A ועוד שני B ואת X ועוד שני Y. למה? כי שימו לב, מה אני יודעת על A ועוד שני B שזה שווה ל-0 ועל X ועוד שני Y גם זה שווה ל-0. לכן פה כתוב לי, לפי הנתון, 0 ועוד 0, שזה 0. זהו, הצלחנו להראות שהרכיב הראשון, ועוד פעמיים הרכיב השני, בוקטור החדש U ועוד V שווה לאפס. מקיים את התנאי, לכן הסכום גר ב-W1. הלאה, עכשיו צריך את תכונה ג', זוכרים מה זה ג'? סגירות לכפל בסקלר. אני אקח לי וקטור ב-W1, אני אקח לי איזשהו סקלר בשדה, השדה שלי הוא R, ואני ארצה להראות ש-Alpha U נמצא ב-W1. אז בואו נכתוב את הדברים האלה. U שייך ל-W1, פירושו. A ועוד שני B שווה לאפס. עכשיו ניקח את Alpha U. בואו נכתוב לעצמנו מי זה Alpha U. Alpha U שווה ל Alpha כפול AB, שזה Alpha A, Alpha B. שייך ל-W1. מה זה אומר? מה אני צריכה להוכיח? אה, אני צריכה להוכיח רכיב ראשון, ועוד פעמיים רכיב שני שווה 0. רכיב ראשון, Alpha A, הנה. ועוד פעמיים רכיב שני אלפא בי, פעמיים אלפא בי שווה אפס. איך מוכיחים את זה? נצא מצד אחד, נעשה חשבונות עד שנגיע לצד שני. אז אלפא A ועוד שני אלפא בי שווה. הנה אלפא, הנה אלפא, חשבון בתוך שדה, בואו נוציא אלפא מחוץ לסוגריים. זה אלפא A ועוד שני B. אבל רגע, A ועוד שני B שווה 0. לפי הנתון אני יכולה להציב, אלפא כפול אפס, וזה שווה כמובן לאפס. זהו, הראינו שאלפא ועוד פעמיים, אלפא A, סליחה, ועוד פעמיים אלפא B שווה לאפס. ולכן גם אלפא U שייך ל-W1. זהו, הראינו ש A עד ג' מתקיים, ולכן. W1 הוא תת מרחב של V. מי היה V? R2. זה אומר שאם אני מסתכלת על W1 בתור עולם בפני עצמו, גם הוא מרחב וקטורי. בעתיד זה יגיד לנו שכל התיאוריה שאנחנו מכירים על המרחב הוקטורי הגדול R2, התיאוריה הזאת תהיה נכונה גם למרחב הוקטורי W1, שהוא מרחב וקטורי קצת יותר קטן. בתוך המרחב הגדול R2. אהה, שואלים אותי פה, מה היה קורה אם הייתה מערכת משוואות לינארית הומוגנית אחרת? שימו לב, A ועוד שני B שווה 0, זה איזושהי משוואה לינארית הומוגנית. אולי היו שמים לי פה עוד תנאי, שני A מינוס חמישה B שווה 0. מה היה קורה אז? האם עדיין היה לי תת מרחב וקטורי? שאלה מעניינת. אז בואו נענה על ידי הכללה, בואו נסתכל על המקרה הכללי. וזו דוגמה מספר 2. אני לוקחת לי מטריצה A מסדר M על N, לא משנה הסדר. האיברים בשדה F, לא משנה השדה. ואני רוצה להסתכל על המערכת A כפול X שווה 0, מערכת ליניארית הומוגנית. בואו נסמן ב-W את אוסף הפתרונות שלה. ואני שואל את עצמי, האם W הוא מרחב וקטורי? אהה, בשביל לדעת מרחב וקטורי או תת מרחב וקטורי, אני קודם כל צריכה לזהות איפה W נמצא. תת קבוצה של מי הוא. בואו נבדוק את זה. אנחנו יודעים, אנחנו רוצים לבדוק תת מרחב של מי. אנחנו יודעים כמה נעלמים יש לנו אין, נכון? M משוואות, N נעלמים. לכן הפתרון זה איזושהי עמודה עם אין רכיבים. אז עמודות עם אין רכיבים, באיזה מרחב וקטורי ידוע הן נמצאות? נכון, הן נמצאות ב-FN. ולכן אם W הוא אוסף הפתרונות של המערכת AX שווה ל-0 כש-A מטריצה M על N, W נמצא ב-FN. אהה, עכשיו אני יודעת ש-W הוא תת-קבוצה של FN. אז אם אני רוצה לדעת אם הוא מרחב וקטורי, מספיק לבדוק תת-מרחב של FN. אז בואו נראה שבאמת W הוא תת-מרחב של FN. איך אני אראה את זה? א' עד ג'. א', W לא קבוצה ריקה. למה? מי הוא בוודאות פתרון של מערכת משוואות הומוגנית? נכון, וקטור האפס, תמיד פותר. A כפול אפס שווה אפס. תמיד יש פתרון. קבוצת הפתרונות, אוסף הפתרונות של מערכת הומוגנית הוא לא קבוצה ריקה. עכשיו צריך להראות גם סגירות לחיבור ולכפל בסקלר. אבל רגע, אנחנו כבר ראינו את זה בזמנו. כשדיברנו על מערכת משוואות הומוגנית, כבר ראינו שאם יש לי פתרון, גם כפל בסקלר הוא פתרון. ואם יש לי שני פתרונות, גם הסכום הוא פתרון. זהו, אז אנחנו כבר יודעים שיש סגירות לכפל בסקלר וסגירות לחיבור. ולכן, א' עד ג' מתקיים. מה נובע מזה? ש-W, כלומר אוסף פתרונות של מערכת משוואות הומוגנית, ולא משנה מי זאת המערכת הזו, כל עוד היא לינארית הומוגנית, אוסף הפתרונות תמיד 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 יהיה מרחב וקטורי. הוכחנו את זה באופן כללי. אהה, שואלים אותי פה, מה אם למערכת יש פתרון יחיד. אוקיי, פתרון יחיד פירושו במערכת הומוגנית, פתרון האפס, הפתרון הטריוויאלי. אז מה אנחנו מקבלים? מי יהיה W אם כך? ב-W נמצא רק אפס. רק אפס פירושו מרחב האפס, אחד מתתי המרחבים הטריוויאליים שראינו בשיעור הקודם. אה, שאלה יפה. מה לגבי הפתרונות של מערכת משוואות אי הומוגנית? האם גם זה תת-מרחב? טוב, לגבי זה כבר ראינו שאוסף הפתרונות הוא לא סגור לחיבור. פתרון ועוד פתרון של אי הומוגנית לא ייתן לנו פתרון. הוא גם לא סגור לכפל בסקלר. לפעמים הוא אפילו קבוצה ריקה, והוא אפילו לא מכיל את וקטור האפס. ולכן התשובה היא פשוט, שזה לא תת-מרחב, ולכן זה גם לא מרחב וקטורי. זהו, כאן אנחנו מסיימים. בשיעורים הבאים אנחנו נראה דוגמאות שהן תתי-קבוצות של מרחבים וקטורים סטנדרטיים שכבר הכרנו. תודה רבה לכם.